שלום לכולם. שלום לכולם. היה לנו לג, אז הסרטון נכבה, אז אם אתם לא זוכרים, אז רצינו לעשות מכרה. לא, יש כאן מערה, עידו, בכיוון הזה. מה? יש פה קריפר! אמרתי לך, יש כאן מערה. איפה? כל זה. לא, זה לא מערה. זה לא מערה. חשבתי שזה מערה. לא, תחצוב את הבלוק הזה. הנה, עכשיו זה מערה. בוא. אוקיי. כמה איירון יש לך? 16. מה? אסור שמפלצות יפרצו לנו לבית. אז הם לא יפרצו, אז תשים שם דלת. רגע. טוב, יאללה, אני שומע פה אנדרמן. מי ישאיר את הדלת פתוחה? מי נראה לך האחרון שנכנס? אתה. כן, בוא. רגע, אני עושה דלת. בוא. איפה? מה לוקח כל כך הרבה זמן לסגור את הדלת? סגרתי, אבל אין דלת למערה. לא, אז מתי? בפעם אחרת נשים. אבל יפרצו לנו. יפרצו לנו. מה זה יפרצו לנו? אז נהרוג אותם. אבל הקריפר יכול לפרוץ ולהרוס לנו את הבית. אז נעשה אותו מחדש. מילא אייל זה מתוך הר. אז מה אני צריך? נו, עידו, תן לי עץ. נער על הפידים. אוי, זה יהיה פרק משעמם. מצטערים. ולאחרי שאתה עושה דלת, אנחנו גם מצטערים שהפרקים קצרים, פשוט התוכנה מבטלת לי את זה שעושה... התוכנה לא שומרת. כאילו אתם יודעים. אז בואו. אייל, קח מלא עץ ותעזוב. לא נתת... הנה. טוב, הבנתי. איך יכול להיות נער לפידים שאין לו עץ? נו, תפתח. יופי, עכשיו חוצבים. רגע, עושים משהו שיפוצים, סתם ככה. סתם. אני הולך לחלק שלא חקרני, לא חשוב. בוא, אייל, אתה צריך כל הזמן להיות צמוד אליי ואני אליך. הנה אתה, אני רואה אותך. מה אתה חוצב? לך. אייל, לא נראה לי שנמצא מערות טובות. למה? זה מערה גדולה. שעוד שנייה תיגמר בטח. זומבי. הנה נגמר. לא, יש לי. זומבי זה סימן טוב. לדרך ללא מוצא. אז שלא יצבצבו פה זומבי. טוב, אין פה מערה. סתם. חיקוי למערה. הנה. קריפר. זה באמת מערה מאפנה. לפחות יש לנו קצת איירון. סתם. מה זה חשוב? אני רוצה יהלום. צריך איירון בשביל יהלום. אז יש לנו מלא איירון. מצאתי, העולה שמצאתי, יש לך קצות ורק יפה, ניר. אח שלי מצא 10 כבשים והוא הרג אותם. חכה, אני מנסה לרשום אותי ולאפשר אותי לפקודות. הנה אובסטקס. טוב, נו, אייל, אי אפשר...
אנחנו צריכים לחצוב עוד. סייב. בוא נחצוב. רגע, אני עושה טיפי. אייל, בוא איתי. רגע. יש, הנה. עכשיו זה נותן לי פעולות. לניר יש צמר, יפה. נתן לי... יופי, מה זה עוזר לנו? איפה? שיהיה לו מיטה. כן, באמת עדיף מכרה שאנחנו בונים. כרגע, עדיף. למה כל שנייה אתה מכבה את האור? אני לא מחבר, אתה חוצב אותו. אני? אני שם לפידים בצד שלך. ניר מאחוריך. אני יודע. חשבתי שזה אירובריין. תחצוב שביל משלך, ניר. אייל, אדמה, זה סימן טוב. אייל, תן לי אוכל. טוב, לא, זה סימן טוב במערה. ופיקקס. אין לי פיקקס. אייל, איפה העצים שלי? אצלך? כן. אז תכין קרפטינג טייבל עוד מעט. אתה יודע מה זה קרפטינג טייבל, כן? כן, למה? אמרתי. לא יודע. יופי, אין לי לפידים. לניר אין פיקקס. ולי עוד מעט נשבר. גם שלי עוד מעט נשבר. טוב, רגע, זה 3 בלוקים. סליחה, 2. נשבר לי. אני עושה 3 פיקקס. שיט, אין לי מספיק מקלות. מה, אין לך מספיק עץ? לא, יש לי. לא. נו, אז תכין. הנה 21 מקלות. ועוד פיקקס אחד בדרך. הנה, נראה קח פיקקס. אתה תיקח פיקקס ולי יש פיקקס. תודה, עכשיו לחצור. ונתחיל בחציבה. לה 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 לה. הוא נתן לי. כולם פה חוצבים. ומאוד... ניר, זוז. עשה שביל משלך. טוב, אייל, לא נראה לי שנמצא פה מערה, אנחנו כבר בגובה 23. מצאתי מערה! מה? בואו, אידיוטים! רדסטון. תכינו עץ! תכינו מדרגות! לפיס, רדסטון, 2 סקלטונים. גאון, גאון. תוסיף את ניר לשיחה. אני לא בטוח שהוא מחובר. לא. למרות שהוא כאן איתי בבית. כן, אבל אני לא שומע אותו, וגם הצופים הנהדרים שלנו לא שומעים אותו. פחם, אבא. יפה. ברקת! איפה אתה? תראה. מצאתי עץ. תראה ברקת. ברקת. טן טן טן. טוב, אייל, תכין מהאיירון. אני לא יכול, אני צריך... עץ? מה זה? יש כאן ספאונר. יש... איזה ספאונר? יש כאן את הדבר הזה, שאלוהים יודע איך קוראים לו. ספאונר. לא, זה לא ספאונר. ספאונר זה צינוק.
ואתם, אני מקווה שאתם יודעים מה זה ספאונר, הצופים. או, מלא איירון. אייל, תן לי את כל העץ שלך. בעצם לא חשוב, אני אחזור פה. אני שונא קורי עכביש. נתקעתי בהם. פשוט תחצוב אותם עם החרב, אתה יודע שחוצבים את זה עם החרב, כן? איי. כן. אייל, תן לי את כל העץ שלך. חכה. הנה, כך. תכין מזה, נו. לחצוב את הברקת. כן. למרות שאני לא רואה בזה תועלת ברקת. נכון. שיהיה. אני חוצב, אני מצאתי. אוקיי. אף פעם לא מצאתי ברקת בהישרדות. רק במוד הזה. באמת? כן, רק במוד הזה שמוצאים. איזה מוד מוצאים? זה ביג דיג. מוד מאפן. מה מאפן? יש בו את כל טקי.